בעזרת השם, נמשיך תורה ח' חלק שני, וכמו שדיברנו בשבוע שעבר וגם לפני שבועיים, שהתורה הזאת היא הצוואה של רבנו. ובתוך התורה יש הרבה מאוד עניינים ונושאים, שלמעשה רבנו השאיר לנו את זה, את היסודות האלה, בעזרת השם עד ביאת משיח צדקנו וגם אחר כך. אנחנו צריכים ללמוד את היסודות האלה. בתוך התורה רבנו אומר שלכל אדם יש מדמה. הכוונה מדמה זה דמיונות שמבלבלים אותו. דמיונות שרבנו אומר בירור המדמה או בירור הדמיונות, רבנו לא מתכוון שמישהו שיושב בחדר וחושב שיש שלוש עריות סביב הדלת שלו מחכים לו. זה עניין פסיכיאטרי, זה לא עניין של צדיק האמת. רבנו לא דיבר על הקבלה הזאת שמישהו שיש לו בעיות זה, שצריך כדורים בשביל זה. רבנו דיבר בעצם על כל אחד מאיתנו. לנו בעצמנו יש דמיונות. באיזה בחינה, מה רבנו מתכוון? שאנחנו, יש לנו דברים שנדמה לנו שככה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, או התורה רוצה מאיתנו, ובאומר רבנו, ותדע לך, אבל בעצם זה דמיונות. כי מי אמר לך שבאמת זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך? אולי הוא רוצה ממך בכלל משהו אחר. ואז רבנו שואל את השאלה, איך אפשר לברר את זה? איך אפשר לבוא ולדעת מה באמת השם רוצה מאיתנו? דוגמה, ניתן דוגמה לדבר שרבנו בעצמו אומר את היסוד, את היסוד הזה. יש תורה אחרת, תורה ממחת, חלק שני, שרבנו אומר שמה, בשעה שאדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. זה צריך לדעת. יש הרבה פעמים, אנחנו ברוך השם מתעוררים בתשובה, רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, ונדמה לנו שכביכול לא רוצים אותנו, מרחיקים אותנו משמיים. אז רבנו אומר את הלשון הזאת. אז כשאדם רוצה להתקרב לעבוד, לשם יתברך, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. ונדמה לו שמרחיקים אותו. ונדמה לאדם שמרחיקים אותו. שימו לב את הלשון שרבנו אומר. ונדמה לו שמרחיקים אותו. מה אומר רבנו? זה רק דמיונות שלך שמרחיקים אותך. לא מרחיקים אותך. אומרים לך, חכה רגע. תחכה, אל תרוץ קדימה. יש עניין לא לרוץ קדימה. אבל מה הבא היצר הרע? ומכניס לנו מחשבות. והבא הוא אומר לך, תשמע, אתה יודע, לא רוצים אותך. כבר כמה פעמים קרה לי, שאנשים שעבר עליהם מה שעבר עליהם, אז הם חשבו שאולי הם לא יהודים בכלל. ואדם, יש לו קצת ניסיונות, הוא אומר, אולי אני בכלל לא נשמה יהודית. מישהו בא ואמר, לפני כמה זמן, מישהו אמר לי, אני חושב שאני לא יהודי, מרוב מה שעובר עליי. אז כל זה, מרחיקים אותי, לא רוצים אותי, לא אוהבים אותי, אני לא יהודי, כל המחשבות האלה, רבנו אומר, כל זה, מה זה? זה הדמיונות. יש, זה היצר הרע מכניס בנו מחשבות לא נכונות, לא אמיתיות. לכן, הנקודה הזאת שנקראת בירור המדמה, זה נקודה מאוד מאוד יסודית, מאוד מהותית, מאוד עמוקה, שכמו שאמרנו, הבירור של המדמה זה לא שעכשיו יש לו אדם דמיונות ששדים מחכים לו מתחת למיטה וכן הלאה. אלא זה טעויות שאדם טועה במחשבה שלו, בהבנה מה הקדוש ברוך הוא ומה התורה רוצה ממנו. ואחד הדברים הקשים ביותר בעולם שלנו, בחיים שלנו, זה לבירור המדמה. איפה אנחנו טועים, איפה אנחנו צודקים. זה מאוד קשה לברר את זה. זה מדוע? כי באמת היצר הרע נכנס בזה, כמו שרבנו אמר בתורה הראשונה, הוא מתלבש במחשבות מאוד מאוד הגיוניות. הוא מתלבש בתוך דברי תורה, בתוך דברי מצוות, והוא אומר לנו, מה, אתם לא מבינים? בוודאי שזה ככה. ואנחנו לא יודעים בעצם שזה היצר הרע מדבר בתוכנו. וקשה מאוד לברר איפה האמת, איפה השקר. ולמעשה כל החיים שלנו יש את הבחינה הזאת, שאנחנו חושבים הרבה מחשבות, אבל הרבה פעמים המחשבות שלנו זה סתם מחשבות שהיצר הרע נותן בנו, בכלל לא מחשבות אמיתיות. אז זה רבנו אומר, וצריך כל אדם לברר את המדמה. מדוע? כי אם אדם יזכה לברר את המדמה, את הטעויות, אדם מאוד יצליח בחיים. כי אז פתאום יתחיל לראות שכל ההסתכלות שלו על החיים מקבלים משקפיים אחרות לגמרי. הוא מתחיל להבין דברים אחרת, ומתחיל להתנהג אחרת בגלל ההבנה שלו. וזה עוזר, זה עזרה וסיוע מאוד מאוד גדול לאדם. הבירור הזה של המדמה, כמו שבא אליי בעל, זה נושא נוסף, נוסף. זה בכל התחומים של החיים. בא אליי בעל, אמר לי, תשמע, כך וכך יש לי בעיה של שלום בית. אמרתי לו, בסדר, אני לא מייעץ בשלום בית, אבל אני יכול לשמוע אותו, קצת לעזור לו, לתת לו אולי איזה חיזוק, עידוד. עכשיו הוא הסביר לי,
זה התחיל ככה, זה היה גיליון, הכוונה במוח שלו היה גיליון, קודם כל 13 סיבות ראשוניות למה הוא צריך להתגרש, אחרי זה היה לו, או, זה כנגד מניין אחד, אהבה, זה הכל, זה 13 מידות של רחמים למה הוא צריך להתגרש, בשלב ב', זה פרק ב' של הגיליון הזה, היה לו 26 סיבות, כנגד שם הוויה, היה לו 26 סיבות למה עם האשה הזאת אסור בשום פנים באופן לחיות, ובסוף, בסוף זה כבר היה לו 42 סיבות. ככה פיתח אותם, רעיונות, סברות, הכל הכל טוב ויפה. אמרתי לו, אחרי כל הסברות והכל הרעיונות שלך, אתה יודע מה אתה צריך לעשות? ללמוד לשתוק קצת. זה הכל. לפעמים מבזים אותך, רק תלמד תשתק קצת. תראה שכל הסיבות האלה בכלל לא נכונות. אז זה דוגמאות שהיצר מאוד מטעה אותנו. הוא מאוד מבלבל אותנו בחיים. ולכן המושג הזה שרבנו אומר, שרבנו אומר בתורה הזאת, ברור המדמה, זה נקודה מאוד מאוד חשובה ויסודית בחיים שלנו, שנלמד איפה הטעויות שלנו. ברגע שאדם לומד איפה הטעויות שלו, אדם יכול להתעלות ולהצליח, גם בדברים רוחניים וגם בדברים גשמיים, הרבה הרבה יותר. אבל זה צריך לדעת, כלל, יש מישהו שרוצה לבלבל אותנו ורוצה להטעות אותנו. הקדוש ברוך הוא ברא אותו למשימה הזאת, קוראים לו היצר הרע, קוראים לו הסמחמם, ועוד כמה כינויים ושמות יש לו, והוא מוסר את הנפש לקיים את המשימה של הקדוש ברוך הוא, להטעות אותנו ולבלבל אותנו, יש לו מסירות נפש מאוד גדולה. אומר רבנו, בסיפורי מעשיות, הדרך שבה הוא מטעה אותנו, צריך לדעת, זה ממש לדעת את כללי המלחמה. איך זה? בתוך המחשבות שלנו. ואנחנו בכלל לא יודעים שהוא מדבר בתוכנו. אנחנו יודעים שאנחנו חושבים את זה, ואנחנו לא מבינים בעצם שיש פה איזה יצרה שהוא מכניס בנו את כל הרעיונות האלה ואת כל המחשבות האלה. אבל אחרי הכל, הכל טוב ויפה. איך זוכים לברר כזה דבר? איך אדם יכול לדעת מה האמת ומה השקר? כי זה באמת מאוד קשה. מאוד מאוד קשה לדעת את זה, כי הוא גם חכם. היצרה חכם, כתוב את זה בתורה. התורה אומרת, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. יש לו ערמומיות גדולה, הוא יודע לבוא איתנו בהתפתלויות וכן הלאה. אומר רבנו, איך זוכים לברר את הטעויות האלה, שזה נקרא בירור המדמה? הוא אומר, על ידי שמתקרבים לצדיק כזה גדול, שהצדיק הזה, הוא בעצמו כבר בתוכו בירר את כל המדמה שלו. ועכשיו הוא יכול לעזור לנו גם כן לברר את זה. ופה רבנו אומר, שבלי התקרבות לצדיקים אמיתיים, שיש להם עצמם, באמת את ברור המדמה, אז אנחנו לא נצליח לעולם, כי היצר יטעה אותנו, הוא יותר חכם מאיתנו והוא יודע לבלבל אותנו. אבל ברגע שאנחנו זוכים להתקרב לצדיקים, לצדיק הזה, שהוא בעצמו כבר תיקן את זה בשלמות, ועכשיו הוא כבר יודע, הוא מכיר, זה כמו מגדלו, יש איזה מגדלו ששולח לנו אור, קרן אור בתוך כל הדרכים של החיים שלנו, הוא מאיר לנו את הדרכים של החיים שלנו, ואז אנחנו יכולים לראות, איפה אנחנו טועים, איפה אנחנו לא טועים. לכן, אומר רבנו, כמו שאמרנו, זה כמעט הדיבורים האחרונים של רבנו בחייו. אז רבנו אומר ככה, ועל כן צריך לחפש ולבקש מאוד, אחרי מנהיג אמיתי, להתקרב אליו. כי ככל מנהיג אמיתי יש לו בחינת רוח נבואה. וגם עכשיו שבטלה הנבואה, אף על פי כן, בהכרח שיהיה למנהיג בחינת רוח הקודש, בחינת רוח נבואה, מה שאין אצל אנשים אחרים. וכשאדם זוכה להתקרב אל צדיק כזה, שיש לו את כל הבחינות האלה, אז אומר רבנו, על ידי ההתקרבות אליו, מתחזק ומתקן האמונה האמיתית, וכל מי שזוכה להתקרב למנהיג אמיתי כזה, על ידי התקרבותו אליו, נתקן ונתברר אצלו בחינת המדמה. אז פה רבנו כבר אומר לנו יסוד. זה יסוד מאוד מאוד גדול. לברר את הטעויות שבתוכנו, לברר את הדמיונות שלנו, רבנו אומר לנו, הדרך היא להתקרב לצדיק הזה, שהוא יוכל לעזור לנו ולברר לנו את כל הבחינה הזאת. ובאמת, פה נמצא למעשה יסוד של כל התורה ושל כל בריאת העולם כמעט, בבחינה הזאת. כמה כל אחד מאיתנו, כל אדם, צריך לחפש צדיק הזה שיוכל לברר לו את הטעויות שלו. וכדי קצת להיכנס יותר לעומק הדבר, נגיד, נזכיר משהו שקראנו בפרשת השבוע, בשבת האחרונה, פרשת משפטים, שופטים. פרשת שופטים. כתוב שם, בפרשת שופטים כתוב, אחד מהמצוות של התורה. איזה מצווה של התורה? שום תשים עליך מלך. התורה אומרת, כאשר עם ישראל יגיע לארץ ישראל, כי תבוא אל הארץ,
אשר השם אלוקיך נותן לך, וכולי. אז עכשיו משה רבנו אומר את זה לעם ישראל. שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו בקרב אחיך. תשים עליך מלך. זאת אומרת שהתורה מצווה על עם ישראל להמליך מלך. ובאמת, כמעט כל הצדיקים, התלמידי חכמים, הרבנים הגדולים שעשו את מניין התרי"ג מצוות, מנו. אחת מהתרי"ג מצוות שלנו, זה המצווה להמליך עלינו מלך. זה כתוב מפורש, הנה התורה אומרת לנו את זה, זה פסוק מפורש, שיש מצווה להמליך מלך. הגמרא גם אומרת שלוש מצוות, משה רבנו ציווה את עם ישראל לפני שנכנסנו לארץ, אחד המצווה הראשונה מהשלוש, זה להמליך עלינו מלך. כל זה זה מאוד ברור, פשוט, יש מצווה שיהיה לעם ישראל מלך. יש סיפור היסטורי, סיפור מאוד ידוע, שהיה בתקופת שמואל הנביא, שבתקופת שמואל הנביא לא היה מלך בישראל, ואז בא עם ישראל בתביעה, בדרישה משמואל הנביא, ואמר לשמואל הנביא, תמליך עלינו מלך, אנחנו רוצים מלך. לכאורה, הדרישה שלהם, יש משהו לא בסדר? אדרבה, הנה, כתוב בתורה, שום תשים עליך מלך. אתה, כתוב בתורה מפורש. כתוב שמואל הנביא כעס על עם ישראל שביקשו מלך. התגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, שמואל, אל תכעס, לא אותך הם מעשו, אותי הם מעשו. זה שהם ביקשו מלך, הם מעשו אותי, הם כביכול לא רוצים אותי, עם ישראל, לכן הם ביקשו מלך. וגם שמואל הנביא, וגם הקדוש ברוך הוא כעסו על עם ישראל שביקשו מלך. אבל אף על פי שהם כעסו, הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא, הם רוצים, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו, הם רוצים מלך, תמליך עליהם את מלך. את מי הוא המליך שמואל הנביא? המלך הראשון, שאול המלך, הוא המליך אותו להיות מלך. למה? כי עם ישראל ביקש. אבל פה מתעוררת שאלה, שלמעשה הגמרא שואלת את השאלה הזאת. זה שאלה שזה קשה. הרי אם יש מצווה מהתורה, שום תשים עליך המלך, יש מצווה להמליך מלך, על מה הכעס של שמואל הנביא ושל הקדוש ברוך הוא, על עם ישראל שביקשו מלך. אדרבה, ביקשו כראוי, הם רוצים לקיים את המצווה שיהיה להם מלך. אז זה שאלה שהגמרא אומרת. אומרת הגמרא, במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, ובאמת היו חלק מעם ישראל, הסקנים, החכמים, ביקשו כראוי שיהיה מלך. על זה אין טענה, אין תביעה. אבל היו כאלה שביקשו שלא כראוי. מדוע הם, למה הם ביקשו שלא כראוי? כי הם אמרו לשמואל הנביא, תמליך עלינו מלך ככל הגויים. בגלל שביקשו ככל הגויים, על כן הקדוש ברוך הוא ושמואל הנביא הקפידו על עם ישראל. אבל זה עדיין, זה התשובה של הגמרא. אבל התשובה הזאת לא מובנת. נסביר למה היא לא מובנת, התשובה הזאת. מכיוון שכשהם באו והם אמרו, תמליך עלינו מלך ככל הגויים, עם ישראל לא התכוון להגיד לשמואל הנביא, תמליך עלינו מלך שהוא יתנאה כמו גוי, והוא ידון אותנו ויניג אותנו כמו המשפטים של הגויים. זה עם ישראל ודאי לא ביקש את הבקשה הזאת. בתקופת שמואל הנביא הם היו צדיקים. ודאי הם ביקשו משמואל הנביא, תמליך לנו מלך שימלוך עלינו בחוקי התורה, בדרך התורה. רק מה, הם אמרו ככל הגויים, הם דימו את זה, כמו שלכל הגויים יש מלך עליהם, שכך גם יהיה לנו מלך. אבל בוודאי שעם ישראל ביקשו מהקדוש ברוך הוא, שימליך עליהם מלך כמו שיש לכולם, מלך שימלוך עליהם ויניג אותם לפי הלכות, לפי דיני תורה, לפי דרך התורה. זה ודאי שהם ביקשו את זה. אז אם כך, לא ברור. אז אם כך, על מה הקפידו, על מה הקפידו שמואל הנביא והקדוש ברוך הוא, על עם ישראל, שביקשו מלך כביכול ככל הגויים. הם לא התכוונו גוי, או בדרך של גויים. אז פה בעצם מסתתרת נקודה מאוד מאוד עמוקה. מאוד נקודה, יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. התפקיד של מלך בעם ישראל זה לא כמו כל הגויים, יש הבדל מהותי מאוד בין המלך, המנהיג של עם ישראל, למנהיגים של כל אומות העולם. יש דבר אחד, שתי בחינות יש בעניין המלך, בעניין המנהיג, בעניין הצדיק. יש שתי בחינות. בחינה אחת זה באמת ככל הגויים. התפקיד של מלך זה לעשות סדר בעם. לעשות סדר במדינה. הרי לולא מוראה, הגמרא אומרת, לולא מוראה של מלכות, לולא הפחד מהמלכות, אז איש את רעהו חיים בלנאו. אם לא יהיה סדר בעם, בכל מדינה ומדינה, אם לא יהיה סדר, יהרגו אחד את השני. ככה זה טבע בני אדם. צריך שופטים, צריך שוטרים, צריך חוק, צריך מסגרת, וזה התפקיד הראשון של מלך. בזה
יש, זה גם למלך ישראל יש את התפקיד הזה, וגם לגויים יש את התפקיד הזה. בזה באמת אנחנו משותפים, עם ישראל לגויים. בבחינה הזאת אין הבדל. אבל כתוב בספרים הקדושים, אחד מהאדמו"רים של חב"ד, הצמח צדק, כותב את זה בספר שנקרא דרך מצוותיך, הספר שלו על המצוות, אומר שם יסוד מאוד גדול. נכון שיש את העניין הזה של מלך בישראל, אבל יש עוד עניין הרבה הרבה יותר רוחני וגבוה מאשר רק לעשות סדר. לעשות סדר זה החלק, זה התפקיד הנמוך של המלך. יש תפקיד יותר גבוה למלך. אומר מלך הוא קשור עם עולם רוחני מאוד גבוה שזה יקרא סוד השכינה הקדושה. סוד המלכות דעולם האצילות. זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה. המלך האמיתי בעם ישראל מקבל הערה מהמלכות דעצילות. ומה היא הערה הזאת? שיש לו רוח הקודש שהוא יודע להניג את עם ישראל לפי הרצון של הקדוש ברוך הוא, אין בכלליות, מה שצריכים לעשות בכלליות עם ישראל, ואין בפרטיות לכל אדם ואדם. המלך האמיתי של עם ישראל צריך להכיר את כל נשמות ישראל, לדעת כל נשמה ונשמה, בדיוק איפה היא נמצאת, מה המקום שלה, מה המצב שלה, והוא צריך מהמקום שלה ומהמצב שלה, לדעת להניג אותה, להגיע לתיקון השלם שלה. אם אין את ההשגה הזאת, זה לא מלך בעם ישראל. המלך האמיתי של עם ישראל חייב את ההשגה הזאת. היום שבוחרים פוליטיקאים, אז אנחנו מקווים שהם יצליחו לעשות קצת סדר בבלגן שקורה במדינה. אבל אנחנו בוודאי לא מחכים, הלוואי שזה יהיה, אבל זה לא נראה על פי הטבע, שנתניהו יקבל רוח הקודש לדעת איך להניג אותנו להגיע לתיקונים שלנו. הלוואי שהוא ילך לצדיק האמת שהוא יקבל את התיקונים איך להגיע לתיקונים שלו. היום במדינה שלנו התבלבלו לגמרי, איבדנו לגמרי את הדרך, מה זה המנהיג האמיתי? אומר הצמח צדק, המנהיג האמיתי הוא זוכה להשיג, משמיים נותנים לו, השגה כזאת שהוא מכיר כל נשמה ונשמה, כל יהודי ויהודי, ברגע שהוא רואה בן אדם, הוא יודע את כל השורש של האדם הזה, איפה הוא נולד, איפה הוא גדל, איזה גלגולים היו לו, הוא רואה לאן הוא צריך להגיע ברוחניות, והוא יודע גם את הדרך להוליך אותו מהמקום שבו הוא נמצא עד למקום התיקון שלו. זה בחינה מאוד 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 גבוהה. זה נקרא רוח הקודש של המלך, רוח הקודש של הצדיק. לא היה בעם ישראל מעולם מלך במדרגה של דוד המלך. ככה אומר הצמח צדק. זה למעשה, יש לזה הרבה ראיות. שדוד המלך, כל המלכים האמיתיים שהיו בעם ישראל, היה להם את הבחינה הזאת של רוח הקודש. אבל לא היה מנהיג שקיבל כזאת בחינה גבוהה כמו דוד המלך. מדוע? כי דוד המלך הוא באמת היה הנבחר האמיתי של הקדוש ברוך הוא להניג ולהמליך את עם ישראל ולהביא את עם ישראל לגאולה ולתיקון השלם שלו. כתוב, חז"ל אומרים, זה כתוב במדרש שנקרא ילקוט שמעוני, כתוב שאדם הראשון ראה דור דור ומנהיגיו, דור דור ודורשיו. והוא ראה את כל הדורות, היה לו בגן עדן, זה היה לפני שהוא חטא, ראה דברים עליונים מאוד, ראה את כל הנשמות, כל הדורות. והוא ראה גם את דוד המלך. מה הוא ראה אצל דוד המלך? שדוד המלך עתיד להיות נפל. זאת אומרת, שהוא ייוולד, יחיה 3 שעות וימות. אין לו חיים בעולם הזה. למה אין לדוד המלך חיים בעולם הזה? למה? זה כתוב בילקוט שמעוני, למה אין לו? אבל מכיוון שדוד המלך היה נשמה כל כך גבוהה, כל כך גבוהה, שבכלל לא יכולה לסבול את העולם הזה. אין לה שייכות עם העולם הזה. היא תבוא לעולם הזה, מספיק לו 3 שעות להגיד לקדוש ברוך הוא, קח אותי מיד מפה. לא רוצה לחיות בתוהו ובוהו כזה. זה אמרנו קצת בבדיחותה. הכוונה שמצד הנשמה שלו הוא היה כל כך רוחני, כל כך גבוה, לא יכל להתלבש בעולם הזה. אומר המדרש, אומר הילקוט שמעוני, ראה את זה האדם הראשון, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, בבקשה ממך, קח לי 70 שנה מהחיים שלי, תן לדוד המלך. אני רוצה שהוא יחיה 70 שנה בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא קיבל את בקשתו של אדם הראשון. לכן אדם הראשון היה צריך לחיות 1,000 שנה, והוא חי רק 930 שנה. 70 שנה הוא נתן לדוד המלך. אבל הזוהר אומר שבאמת דוד חי 70 שנה, כמו שאדם הראשון נתן לו. אבל הזוהר הקדוש אומר שדוד המלך קיבל עוד 70 שנה. איזה עוד 70 שנה? אומר הזוהר הקדוש, אברהם אבינו נתן לו 28 שנים, אחרי זה בא יעקב אבינו, סליחה, אברהם אבינו נתן לו 5 שנים, בא יעקב אבינו נתן לו עוד 28 שנים, יוסף הצדיק ראה 28 ו-5, יש לו 33 שנה, זה צעיר מדי, יוסף הצדיק בא ואמר, אני נותן לו 37 שנים, ונתן לו עוד 37 שנים, אברהם 5, יעקב
28, יוסף 37, ביחד זה 70 שנה. זאת אומרת שדוד המלך קיבל בעצם חיים 70 כפול 2. 70 מהאדם הראשון, 70 מהאבות הקדושים. אברהם, יעקב ויוסף הצדיק, הוא קיבל עוד 70 שנה. כמה שנים הוא חי פה? 70 שנה. אז חסר 70 שנה, כי הם נתנו לו את זה. לכן, כתוב בספרים הקדושים, ה-70 שנה שנתן לו האדם הראשון, זה 70 שנה מאוד רוחניות. זה לא הכוונה זמן לחיות בעולם הזה, אלא זה השגה ומדרגה רוחנית שלא היה לאף אדם מעולם. לשום מלך בישראל לא היה כזאת השגה ומדרגה רוחנית לחיות 70 שנה רוחניות. באמת בעולם הזה הוא חי 70 שנה ממה שאברהם, יעקב ויוסף נתנו לו. אבל הוא קיבל מדרגה רוחנית שאף אדם לא קיבל מאדם הראשון, שזה נקרא 70 שנה של האדם הראשון. כי האדם הראשון נתן לו את זה מגן עדן, שהיה בשעה שהיה בגן עדן, לפני שהוא חטא. אז הוא נתן לו את זה ממקום רוחני מאוד גבוה. אכן אומר הצמח צדק, שדוד המלך היה מנהיג כל אדם ואדם. היה מגיע אליו איזה יהודי, הוא לא מכיר אותו. היה מגיע אליו איזה יהודי, כמו שאמרה לו האישה התקועית, באחד הסיפורים שהיה לדוד המלך, אמר לו, חוכמת אלוקים בקרבך. אמר לו, אז הוא היה רואה אדם, הוא היה יודע מיד מי זה האדם הזה, מה חסר לו, מה קשה לו, מה עובר עליו, והיה מנהיג אותו לפי הבחינה שלו. זה השגה שנקראת ההשגה של המלך האמיתי. זה רוח הקודש, זה בחינת רוח הקודש של המלך, שיודע להעניק כל אחד ואחד. לכן, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לך תמשוך את יהושע בן נון, שיהיה מנהיג אחריך, מה הוא אמר לו, לפני זה, מה משה רבנו ביקש? זה לא, סליחה, טעיתי. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אתה לא תכניס את עם ישראל לארץ ישראל. מיד התפלל משה רבנו ואמר, אל אלוקי הרוחות יפקיד איש על העדה, אשר רוח בו. אני לא מנהיג אותם, אתה רוצה שעכשיו מנהיג אחר? אז אני מבקש ממך, שתפקיד על העדה איש אשר רוח בו. מה הכוונה איש אשר רוח בו? רוח חיים? יש בן אדם שאין לו רוח חיים. אם בן אדם אין לו רוח חיים, אז הוא מת. אז מה זה רוח בו? רוח הקודש. זה מה שמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא. תפקיד את מנהיג לעם ישראל. מה זה רוח הקודש? שידע להלכת, רשי אומר את זה, ידע להלכת כנגד רוחו, להלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. שהוא יבין כל יהודי במקום שבו הוא נמצא. והוא יוכל להניג אותו ולושיט לו יד ולהדריך אותו על כל אחד ואחד. שזה לא יהיה מנהיג שהוא כזה, יש חלק מהאנשים הוא אוהב, יש כאלה שהוא לא סובל. אם יש בן אדם אחד בעם ישראל, שאתה לא מתחבר איתו, אתה לא מתקשר איתו, אולי אתה צדיק, אתה לא מלך. מלך זה אחד שמתחבר בנפש, בנשמה שלו עם כל אחד, ויכול להדריך ולכוון כל אחד ואחד. זה נקרא הסוד של הצדיק האמת. אמרנו, על דרך האפשר עוד פירוש בדבר הזה, שאדם הראשון ראה, שדוד המלך עתיד להיות נפל, נתן לו 70 שנה לחיות. מה הכוונה שהוא ראה שהוא עתיד להיות נפל? הוא ראה שדוד המלך הולך להחיות את כל הנפילות של כל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. אז הוא אמר, אתה הולך להחיות את כל הנופלים, אז אני צריך לתת לך 70 שנה מהחיים שלי, שיהיה לך רוחניות מיוחדת להחיות את עם ישראל. לכן דוד המלך אומר, באמת, זה בסוף ימי חייו, היה איזה מעשה עם דוד המלך, ואז הוא אמר את הפסוק הידוע לקדוש ברוך הוא, נפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. אז מה הוא אמר? דוד המלך גילה את סוד הגאולה. בפסוק הזה זה סוד הגאולה. מה זה נפלנה ביד השם כי רבים רחמיו? שנשיג בדעתנו, בהבנתנו, שכל הנפילות שנפלנו, לאן נפלנו? ליד של השם. היצרה בא ואומר לבן אדם, נפלת? אתה בידיים שלי. בא מלכה משיחה, דוד המלך, הוא אומר, לא, אתה לא נפלת לידיים של היצרה, אל תאמין לו. סתם הוא משקר אותך, הוא עובד עליך. מה, טעית, נכשלת באיזשהו דבר לא טוב? תעשה תשובה. צריך לעשות תשובה. אבל מי אמר לך שאתה בידיים של היצרה? נהפוך הוא. אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם, אנחנו משתדלים לא להיקשה, לא ליפול, אבל אדם, בכל אופן העולם הזה לא קל, לא פשוט. אדם יבדוק את דוד המלך. תעשו בדיקה לדוד המלך. ברגע שיש איזה נפילה, אנחנו מקווים שלא תהיה שום נפילה, אבל אם תהיה, אם יש לאדם איזה נפילה, יכול להיות פתאום הוא מידות לא טובות, פתאום דיבר לא כראוי, אולי גם במעשה, מיד אחרי הנפילה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני חוזר בתשובה, אבל אני בידיים שלך.
מובטח, מי שיגיד את זה לקדוש ברוך הוא, יראה איך שהוא בידיים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יראה לו איך הוא בידיים שלו. הרבה אנשים אמרו לי, אני לא מבין, אחרי שכל כך הרבה התפללתי שאני להתקרב לקדוש ברוך הוא ולא הצלחתי. יום אחד הייתה לי נפילה, באותו רגע הרגשתי את הקרבה הכי גדולה. לא ליפול בשביל להגיע לקרבה. רק אם זה קורה באונס ובמילא, אז לדעת, אתה לא בידיים של היצרה, הוא סתם משקר אותך. הוא בא ואומר לך, אתה בידיים שלי, לא. זה דוד המלך גילה, אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. אז זה הבחינה של המנהיג האמיתי, שזה המלך של עם ישראל, וודאי וודאי בהתגלות, השלמות הגדולה תהיה ביותר אצל מלך המשיח, שהוא, משיח בן דוד, הוא יבין כל יהודי ויהודי. לכן יהיה תורות, לא יהיה הרבה זמן, הוא לא צריך הרבה זמן. הוא צריך עם כל יהודי 4 שניות, 5 שניות אולי, כל יהודי. קודם כל, בעזרת השם, צריך להגיד את ההלכות ואת הכללים של ביאת משיח צדקנו, כי זה מה שיכול להיות תוך יום יומיים, אנחנו פתאום זה יתפוס אותנו, לא נדע מה לעשות. אז קודם כל, יסוד ראשון, משיח צדקנו יקבל כל יהודי לשיחה פרטית. לא משנה כמה זמן זה ייקח, הוא יקבל כל יהודי. אבל, תדעו לכם, הוא לא יקבל אף אחד שיבוא בלי התבודדות. חייבים לעשות שעה התבודדות, אחר כך ללכת למשיח. דבר שני, אם הוא יראה מישהו נכנס אליו בעצבות, אז אני אומר לכם, זה תדעו לכם, הוא בן דוד. בן דוד היה, דוד המלך היה אדמוני, הוא לא פשוט. היה זה, היה כולו גבורות. אז מי שיבוא למשיח בעצבות, המשיח ירביץ לו. אז מי שלא רוצה לקבל מכות, שידאג להיות בשמחה לפני שהוא נכנס למשיח. אז צריך לעשות שעה התבודדות, צריך לקחת איזה חבר, לרקוד איתו קצת ביחד, אומן אומן ראש השדה, לרקוד איתו, לעשות איתו קצת שמחה, אחר כך, ומקווה כמובן, מי שרוצה, זה כדאי להגיד גם תיקון הכללי, אז תלך לקבל את הפני משיח צדקנו. לא, כל עם ישראל מחכה למשיח, תראו לכם, הנשמות שלנו רק מחכות לקבל אותו. לפני כמה שנים, למדתי מוסר גדול מאוד, זה מה זה יהודי. נסענו ליוסף הצדיק, ואז בדיוק באותו ערב לא הסתדר לצבא לנסוע איתנו, אז נסענו בלי הצבא. אז הם כעסו עלינו, שנסענו בלי הצבא, והם באו אחרינו, תפסו אותנו, והכניסו אותנו למעצר, במשטרת אריאל. זה היה דווקא, היה שם אור גדול מאוד, בסך הכל היינו שם רק בלילה. הגיע הבוקר במעצר, והסוערים דיברו איתנו מאוד יפה, היה שם כמה סוערים עם כיפה. היה שם איזה סוער, אז אמרתי לסוער, תגיד, אתה יכול להביא לנו תפילין, תלית תפילין, שנתפלל שחרית? הוא אומר, בטח, בשמחה. הביא לנו תלית ותפילין. אחרי שהנחנו תפילין, ראיתי שהם מאירים פנים הסוערים, אז אמרתי לסוער, אמרתי לו, כבודו, אולי יכול להביא גם תפילין רבנו תם? אולי יש לך תפילין רבנו תם? הוא אמר לי, כן, יש לי תפילין רבנו תם. אבל נתנה לך את זה רק בתנאי אחד. אמרתי לו, מה התנאי? הוא אומר, אתה מניח את התפילין, אתה לא מדבר שום דיבור בתפילין האלה. רק תפילה, תורה וזהו. אתה לא אומר אפילו מה שלומך למישהו. לא, אפילו לא שלום. רק תורה, תפילה, תוריד את התפילין ותחזיר לי. אמרתי לו, בשמחה אני אעשה את זה. אבל תגיד לי, אתה, תגיד לי ככה, אמרתי לו, למה? למה אתה כל כך מקפיד על זה? הקפדה טובה, אבל הסוער בבית האסורים שם, מה, למה אתה מקפיד על זה? זה המילים שהוא אמר לי. הוא אמר לי, יש לי את התפילין האלה 15 שנה. בכל ה-15 שנה לא דיברתי איתם דיבור אחד של חול בתפילין האלה. אני מחכה עם התפילין האלה, שהדיבור חול הראשון שיהיה, שאני אגיד למלך המשיח, ברוך הבא. לכן אני לא רוצה שיהיה שוב דיבור חול, עד שאני לא פוגש את המשיח. אמרתי לו, אתה לא יודע, היה שווה לבוא למעצר הזה כל הלילה, רק לשמוע את הדיבור הזה ממך. אמרתי ליהודי הזה. אז זה, כולנו מחכים. מחכים למשיח שיבוא. ואז, שנזכה להיכנס אליו, מה הוא יעשה? ברגע אחד, זה לא צריך הרבה זמן. הוא מיד יגיד לנו כמה משפטים, ויעיר בנו את כל הדרך שלנו. כל יהודי יצא ממנו, ידע בדיוק מה הוא צריך לעשות בעולם הזה. בלי שום בלבול. הוא הולך להסיר את כל הבלבולים מאיתנו. אבל עד אז, ליצרה יש כוח לבלבל אותנו, להטעות אותנו, וכן הלאה. מה נעשה עד שהוא יבוא? אמרנו, שהוא יבוא, אמרנו את ההלכות. זה נקרא בשולחן ערוך, תמצאו את הסימן, הלכות קבלת פני משיח. זה עדיין לא נכתב, זה עוד מעט הולכים לכתוב את החלק הזה של השולחן ערוך. הלכות קבלת פני משיח. א', שעה התבודדות, ב', חייבים להיכנס בשמחה. זה לא, זה עצה. מי שרוצה להיכנס אליו בעצבות, אין בעיה, הוא פשוט ירביץ לו. יש לו מקל, הוא ייתן מכות למי שיבוא אליו בעצבות. דבר שני, אמרנו, טוב להגיד תיקון הכללי ומקווה. אז זה
זה הלכות קבלת משיח צדקנו. מה נעשה עד אז? מה נעשה עד שיבוא משיח צדקנו ויעיר לנו את הדרך האמיתית? רבנו אומר, וזה התורה שרבנו אומר פה, רבנו אומר, וצריך לחפש ולבקש מאוד צדיק הזה, שיברר לנו את הטעויות שלנו, שזה נקרא בירור המדמה, את המחשבות הלא נכונות. צריך לחפש כזה צדיק, שגם עכשיו יש כאלה צדיקים. אבל מה ההבדל בין עכשיו למה שיהיה? שיבוא משיח צדקנו, לא יהיה על זה הסתרה. כולם ידעו את האמת הזאת. היום יש על זה ניסיון, יש על זה הסתרה. לא יודעים בדיוק מי זה הצדיק שיכול לברר לנו את כל זה. רבנו אומר, יש שיחה בספר חיי מוהר"ן, שרבנו אומר שם, ביני ובין משיח אין חילוק. אלא אחד, שלמשיח יקשיבו ולי עדיין לא מקשיבים. ואשרי מי שזוכה להקשיב לרבנו עכשיו. כי בעצם, ככל שאנחנו זוכים לקבל את הדעת האמיתית, ולהבין מה רבנו אומר לנו ומדבר איתנו, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו למעשה מקבלים את ההדרכה שעתיד להדריך אותנו משיח צדקנו. מה שכתוב בליקוטי מוהר"ן, בסיפורי מעשיות, העצות, ההסתכלות שרבנו מלמד אותנו להסתכל על העולם ועל החיים, זה למעשה ההסתכלות שמשיח צדקנו ילמד אותנו. עכשיו זה בהסתרה, עכשיו צריך הרבה תפילה, צריך הרבה זכות, הרבה סייעתא דשמיא, שנוכל באמת להתחבר עם הנקודה הזאת, כי יש, היצר מבלבל אותנו. אבל מכיוון שאנחנו ברוך השם שבועיים לפני הנסיעה בראש השנה לרבנו, צריך לדעת שכל העניין של ראש השנה של רבנו, זה כל פעם שאדם מגיע לציון של רבנו בכלל ובפרט בימי ראש השנה, צריך לדעת, זה באמת, אם אדם מבין את זה ומפנים את זה ללב, זה בדיוק כמו שהוא נכנס לחדר של המשיח, המשיח עכשיו אומר לו, רבנו יאיר בך עכשיו מוכין חדשים לגמרי, אתה תקבל דעת חדשה, תתחיל לקבל הבנות חדשות, רק מה? צריך לדעת כלל, זה לא קורה באותו שנייה שאתה נמצא בציון, יכול להיות שאפילו לא תרגיש כלום, כן תרגיש, לא תרגיש, זה עניין, עניינים אחרים, מה שמרגישים. מה, לפעמים מישהו מתנהג יפה, אז הוא מרגיש טוב באומן. לפעמים מישהו בא קצת, בעייתי קצת, היה שובה בתקופה האחרונה, שבבני קצת, אז רבנו קצת מטלטל אותו. אבל צריך לדעת, בין אם מרגישים כך, בין אם מרגישים כך. ברגע שאדם הגיע לרבנו, אמר תיקון הכללי, וידוי דברים, נתן פרוטה לצדקה, הנשמה של רבנו מתעברת באדם, היא כבר לא תעזוב אותו. היא כבר לא עוזבת את האדם. יכול להיות שאתה לא תראה את זה עכשיו, פתאום אתה תחזור לארץ, ובכלל אפילו לא תדע, קרה משהו, לא קרה משהו. בדרך כלל כן מרגישים, אבל גם אם לא מרגישים, שאדם לא יתפעל מזה. תחזור לארץ, יעבור שבוע, יעבור שבועיים, פתאום אתה לא יודע, עשו לך ניתוח מוח. יש לך מוח חדש. פתאום אתה מתחיל להסתכל על כל הדברים אחרת. אתה מתחיל להבין את הדברים אחרת. כל ההתנהגות, כל הנשמה של האדם פתאום משתנית. לא שמים לב לזה, פתאום האדם אחרי חצי שנה, אחרי שנה פתאום האדם מוצא את עצמו במקום אחר לגמרי. פתאום הוא מסתכל רגע אחורנית, תשמע איפה הייתי ואיפה עכשיו, מה קרה פה? בסך הדעת העבירו אותך כבר למקום אחר לגמרי. למה בסך הדעת? הגמרא אומרת, משיח בא בסך הדעת. כל אור של משיח בא בסך הדעת, לא שמים לב לזה. פתאום האדם מקבל רצונות אחרים לגמרי. השבוע הייתי לא רחוק מפה באיזשהו מקום. ניגש אליי בחור, בחור צעיר מאוד נחמד, אמר לי, תשמע, אני רוצה להגיד לך איך התקרבתי לרבנו. אומר, אני, העניין שלי זה בכלל בחיים, 23 שנה, במסירות נפש גדולה, אומר, ככל שהתבגרתי, אז יותר קיבלתי כלים לפעול את זה. זה לחפש את המסיבות הכי טובות בכדור הארץ, ולעשות סדר מסע של מסיבות בכדור הארץ. אומר לי, זה ברוך השם, זה באמת גבוה מאוד, מסיבות זה דבר מאוד גבוה. מסיבה זה מלשון סובב, זה המקיפים העליונים שהקדוש ברוך הוא מאיר לעולם, זה לא בדבר פשוט. אומר לי, חבר שלי אמר לי, תשמע, לפני זה, לפני כמה מסיבות שהולך להיות, בוא תבוא איתי לאיזו מסיבה מאוד מיוחדת שיש באומן. יש שם מסיבה מיוחדת. אומר, לא רציתי לבוא, אבל בסוף הוא לא עזב אותי, יש כאלה הקשנים, לא עזב אותי, לקח אותי לאומן. הייתי שם 4 ימים, הוא אומר. יום ראשון, אמרתי לחבר ששמע, לא מרגיש כלום. יום שני לא מרגיש כלום, יום שלישי לא מרגיש כלום. אמרתי לו, בסדר, לא חשוב, בזבזתי $800, לא נורא. ככה אומר לך, ככה אומר לחבר שלו. אומר, יום רביעי, אני נכנס לציון, אומר, אני אומר תיקון הכללי, תוך כדי שאני אומר תיקון הכללי, אני לא יודע מאיפה זה בא בכלל, אומר, אני מתחיל לפקוט, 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 ואני אומר, אני אומר לקדוש ברוך הוא, אני מבקש לך סליחה, 23 שנה, איפה בזבזתי? איפה התבזבז לי 23 שנה? אני חוזר אליך במהירות.
הוא נכנס להגיד תיקון הכללי בדרך למסיבה, ככה בדרך אגב, יצא בעל תשובה גמור. זהו, הוא לא רוצה להכיר לו שום דבר. זה פלא גדול מאוד. הכוח של הצדיק להאיר בנו, להאיר בנו בחינות חדשות לגמרי. והרבה פעמים שואלים, אם רבנו פועל את כל הפעולה, פועל את כל הפעולה הזאת, למה צריך לנסוע כל שנה? בסדר, הנה, נסענו פעם אחת, היינו אצל רבנו, התעבר בנו, העיר בנו, מביא אותנו לתיקון. אבל צריך לדעת שבעניינים הרוחניים, בעולמות הרוחניים, זה לא כך. לפני כמה שנים, אני זוכר, היה שיחה של הרב ורלנד שליטה בירושלים, והרב אמר אז, השנה הזאת אנחנו פעם ראשונה שנוסעים לאומן. אז מה זה פעם ראשונה? אתה כבר היית אולי 200 פעם באומן, הרב, וגם בפשטות מישהו דיבר כבר היה הרבה פעמים באומן. אז בהתחלה אני חשבתי, הבנתי שהרב אומר את זה בדרך חיזוק, בוא נתחזק להרגיש שזה פעם ראשונה. הרב מיד הסביר, הוא אמר לא, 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 לא זאת הכוונה שלי. הכוונה שלי שהנסיעה שלנו עכשיו, השנה הזאת לאומן, זה פעם ראשונה לאומן הזאת. מה הכוונה? מה הכוונה הפעם ראשונה לאומן? אז הוא אמר ככה, הוא אמר, כל שנה ושנה רבנו עולה עליות רוחניות כל כך גדולות בעולמות הרוחניים, שבכל ראש השנה יורדים תיקונים ועצות וסדר חדש לגמרי לעולם. לכן האומן של הראש השנה הזה, זה לא היה מעולם כזה, כזה, זה כזה בחינה רוחנית, מהבחינה הרוחנית זה מקום חדש לגמרי. ורבנו עוסק בדבר הזה, כל העניין של רבנו זה דבר אחד, לקרב כל יהודי, את כל עם ישראל, את כל הנשמות, לקרב, וכל שנה רבנו מקבל עוד כוח לפעול את הפעולה הזאת, כמו שהוא כותב את זה פה בתורה. ואז מההתקרבות, ההתקשרות שלנו לצדיק, מהנסיעה לרבנו, מהלהגיד את התיקון הכללי, להשתדל להגיד וידוי דברים, וכל זה, אז הצדיק מתחיל להאיר בנו. יש כזה מושג שרבנו האר"י הקדוש כותב את זה הרבה מאוד בספרים שלו, בפרט בספר שנקרא שער הגלגולים. הוא אומר, יש כזה דבר שנקרא סוד העיבור. מה זה סוד העיבור? סוד העיבור זה הנשמה של הצדיק מאירה אלינו. כי צריך לדעת, האדם יכול להאיר, איש לרעהו יכולים להאיר פנים. יכולים להאיר מבחינת האדם, מבחינת הפנימיות שלו, יכול להאיר לזולתו. אפשר לראות את זה בדברים מאוד פשוטים. אם אדם קצת מדוכדך, הוא פגש איזה חבר שלו, בדיוק החבר שלו באור גדול, ברגע אחד החבר שלו יכול להעלות אותו למקום אחר לגמרי. איך זה קרה הדבר הזה? הוא העיר לו מהנשמה שלו, הוא העיר לו אור לנשמה. כי הנשמות מאירות זו לזו. יש הרבה קשר, הרבה שיחות של הנשמות עצמם. בקבלה זה כתוב הרבה הדברים האלה. מה הצדיק עושה? הצדיק זה נשמה כללית, שכוללת את כל הנשמות, כמו שאמרנו בסוד המלך האמיתי של עם ישראל. כשאנחנו מגיעים לרבנו, רבנו מתחיל להאיר בנו מאור נשמתו. זה נקרא סוד העיבור, שהוא מאיר לנו מאור נשמתו, ואז האדם מקבל נשמה חדשה. האדם מקבל פתאום הבנות חדשות, רצונות חדשים, הרגשות חדשות לגמרי. כל זה, זה נקרא החיפוש של הצדיק האמת. ועל ידי הבחינה הזאת, רבנו אומר, מתחיל לאט לאט להתברר כל הטעויות שלנו. כל הדברים שנדמה לנו שהיצר הרע בלבל אותנו כל ימי חיינו, היצר, אז הצדיק מתחיל לברר בנו. לכן רואים, הרבה פעמים אדם מתקרב לצדיק, כמו שהיה סיפור אמיתי, וגם כן לא רחוק מפה, אני לא הייתי אומר את השם שלו, אבל לא נעים לי, לא רוצה לפגוע בו. אז הוא פעם בא ואמר לי שאלה, וזה שאלה, באמת הוא שאל אותי שאלה כזאת. היה מישהו, חזר בתשובה, התקרב לרבנו ברוך השם, אז הוא אמר לי, תראה, יש מישהו שמאוד מציק לי, ובאמת, אנחנו מכירים את הסיפור, הכרנו אחר כך את הסיפור, באמת הוא מאוד הציק לו. אז הוא אומר לו, תראה, אני, לפני שחזרתי בתשובה, בוא אני אגיד לך מה אני הייתי עושה לבן אדם כזה שמציק לי. הוא אמר, ברוך השם, היה לי תת מקלע, חצי מחסנית, ואני מביא אותו לתיקון הכללי שלו. אין שום בעיה בכלל בכזה דבר. זה, פותרים את זה תוך 24 שעות כזאת בעיה. עכשיו, זה לא לשון גוזמה. הוא באמת היה יורה באנשים. אז אמר, אבל מה, עכשיו אני חזרתי בתשובה, התקרבתי לברסלב, אני לא יודע אם על פי ההלכה מותר לי לראות בו בתת מקלע. אומר, מה אתה אומר? אבל באקדח מותר לי לראות בו. זה בירור המדבר. או זה, אתם רואים, הוא מתחזק, הוא עלה כבר. מי יריות בתת מקלע, הוא רוצה לראות באקדח. זה התקדמות, זה יותר בטול. הוא כבר התחיל לברר את המדבר שלו. אני לא ידעתי מה לפסוק לו. אמרתי לו, זו שאלה חמורה מדי. אמרתי לו, לך תשאל את הרב ברלנד.
טוב, הלך לשאול את הרב אלן, הרב אלן אמר לו, אל תסתכל עליו, אל תשים אליו לב, והוא במילא התבטל מאליו. באמת כך היה. אחרי כמה זמן, בא אל היהודי הזה, ואמר לי, תשמע, גיליתי שיטת חיסול חדשה של אויבים. אמרתי לו, מה? אומר, שיטה לא סך ברסלב. אמרתי לו, מה זה? אומר, תשמע, בוא אני אגיד לך, אני הולך לשדה להתבודד, ויש מישהו שאני כועס עליו, שמתי לב כל ההתבודדות, אני רק חושב איך הורגים אותו בהתבודדות. אני מברך אותו במחשבות שלי כל ההתבודדות, מה יקרה לו? אומר, זה שיטת חיסול חדשה. המשטרה לא יכולה לעלות עליך, נקי לגמרי, אין פה שום בעיה, תפתור איתו את כל החשבונות בתוך השדה. אמרתי לו, תשמע, אני רואה שאתה ממש עולה ממדרגה למדרגה. ממש אתה מתחזק, אתה מתקרב ממש לרבנו. עוד מעט תהיה כמוני ממש. זה סיפור אמיתי דרך אגב. על מה, למה הבאנו את הסיפור הזה? זה שרבנו מברר את הדעת שלנו שלב אחרי שלב, מדרגה אחרי מדרגה. מתת מקלע, שלב ראשון, עוברים לאקדח. מאקדח למכות. ממכות, אחר כך כבר לא רוצים כבר להרביץ, אתה כבר חסיד ברסלב, ברוך השם, כל יום מתבודד, מה, אני אלך להרביץ לאנשים? אפשר לסגור את כל החשבונות בשדה. לך לשדה, תחשוב על המחשבות של הקפדה, תחסל אותו. ובעזרת השם, תיסע עוד קצת לרבנו, ואז רבנו אומר, בתורה עבר, רבנו אומר, בעיקר המעלה שעל אלה שמטרידים אותך ומציקים לך, תוכל ללמד עליהם זכות. הפוך, תבקש עליהם רחמים, תתפלל עליהם שהקדוש ברוך הוא יסלח להם, ימחול להם, שיקבלו שכל נכון, דעת נכונה. ככל שאדם זוכה להתקרב לצדיק, אז רבנו אומר, הוא מקבל רחמים, מקבל ערך הפיים, עריכות הפיים, לא להקפיד, לא לכעוס. אז כל זה, הצדיק מאיר בנו. בלי, לפני שאדם מתקרב לרבנו, אדם חושב שמידות מסוימות באדם, כמו כעס, הקפדה וכן הלאה, הוא מקיים מצווה מדאורייתא. כל המרבה לכעוס ולהקפיד, הרי זה משובח. הוא בטוח שהגן עדן שלו נבנה מהכעסים ומההקפדות שלו. כשמתקרבים לצדיק, אז לומדים מהצדיק, מה זה ערך הפיים, מה זה סבלנות, מה זה לימוד זכות, מה זה עין טובה. אחד הצדיקים שראינו את זה בעינינו, את הדבר הזה, זה הרב ברלנד שליטה. עכשיו יש כל מיני קושיות, על הצדיק יש כל מיני קושיות. אבל אני רוצה להגיד לכם, ראיתי בעיניי כמה פעמים, כזה עריכות הפיים, כזה לימוד זכות על הסונים שלו ועל האויבים שלו ועל המציקים שלו, שזה לא נתפס אפילו במוח האנושי. לא נתפס איך אפשר בכלל לעשות את זה. זה אנשים שהרב יודע שרודפים אחריו יומם ולילה, רוצים לפגוע בכל הדרכים, והוא במקום זה, אמרו לרב, הרב, בוא נלחם נגדם, לא במכות, לא באיזה, אבל לפחות נעשה צעדים כנגדם. הוא אמר, מה אתה עשו כנגדם? מסכנים, אני אוהב אותם, תתפללו עליהם, שיחזרו בתשובה. זה הדרך שלו. היה המעשה, לפני סיפור של יותר מ-30 שנה, סיפור מאוד ידוע בישיבה, גם זה שתי אברכים, מעשה בשתי אברכים בישיבה. אז הרב היה גר בעבר בבני ברק, והיה המנהג שלו ללכת להתבודד בצומת מסובים, יש שם פרדס מאוד גדול, הוא היה מתבודד שם. עכשיו, כשהוא היה בבני ברק, הוא היה מוסר שיעורים, אז בחורים מכל מיני חסידויות היו באים לשמוע אותו, לדבר. אז היה איזו חסידות מסוימת, שהבחורים שלהם התחילו קצת ללכת אליו, כעסו עליו, מה פתאום הוא לוקח את הבחורים שלהם, ואמרו, אנחנו יודעים איפה הוא מתבודד, כולם ידעו את זה, שהוא מתבודד שם בצומת מסובים, אז אמרו, טוב, נשלח שתי חבר'ה, שלא יעשו לו, אבל קצת ירביצו לו, ויסבירו לו, להעמיד אותו על המקום, לתקן אותו, לעזור לו להגיע לתיקון שלו. אמרו לו, נתנו להם כסף, שתי בחורים נתנו להם כסף, ואמרו לו, לך כך וכך, בשעת לילה, כל לילה, הולך שם מתבודד, הוא לבד שם, הלכו תתפסו אותו, תנו לו קצת מכות, תגידו לו שלא יתקרב יותר על הבחורים האלה. בסדר, קיבלו כסף, בחורים נאמנים, אם קיבלו על עצמם בפודה, הם עושים אותה, הם לא בזה, כאילו, באו בלילה, תפסו את הרב, נתנו לו מכות. הרב נפל על הרצפה, נפל על הרצפה. הם, זה מה שאמרו להם לעשות, לא קיבלו כסף יותר מזה, הם עושים בדיוק מה שביקשו. הסתובבו והלכו. אז זה סיפור אמיתי, מבעלי המעשה. הרב קם על הרגליים, התחיל לרוץ אחריהם. אמר להם, חכו רגע, חכו רגע. הם הסתובבו לדעת מה הוא רוצה. הרב הוציא כסף, אמר להם, קחו את הכסף הזה, תבואו מחר עוד פעם להרביץ לי. באותו רגע שהם חזרו בתשובה, בדבר הזה. אז זה סיפור אחד מאלפים, מאלפים של,
של סיפורים, שראינו בעינינו, ראינו את הדבר הזה. זה, הצדיק, מברר לנו את המדמה, והוא מגלה לנו את המידות הלא טובות שלנו, איפה אנחנו טועים. בלי הצדיק, אנחנו לא יודעים את זה. מי בעולם היה רץ לתת להם כסף? זה לזרוק עליהם אבנים. מחר אני אשלח להם אנשים, לאנשים האלה. זה כולנו ככה, עם הגבורות שלנו, עם הכעסים שלנו. עכשיו היה מעשה, ממש לאחרונה, במשטרה, מישהו חסיד התנפל עליו. במשטרה התנפל עליו. וזה. אז השוטרים הרחיקו אותו. הם ראו את הרב יושב בשלווה וזה, הם אמרו לו, אז הם התפלו, הם אמרו לו, אתה לא כועס עליו? הוא אמר, לא, אני אוהב אותו, הוא קצת כועס, אז זה, אבל אני אוהב אותו מאוד. אז זה הבחינה, של שהתיקון של המידות, את כל זה בחינת רוח הקודש שהצדיק מגלה לנו לבירור המדמה שלנו. הוא משנה לאדם את השכל לגמרי. זה בחינה אחת. בחינה נוספת, שהיא מאוד מאוד חשובה בתקופה שלנו, רבנו אומר, קצת דיברנו על זה בעבר, רבנו אומר, יש יצר רע בעולם. היצר רע רוצה להכשיל אותנו. בתאוות, בעבירות, בדברים לא טובים, וכמו שאמרנו, צריך, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיבטל אותו מן העולם, כתוב שישחט אותו, שישחט אותו כבר, אבל בד בבד אי אפשר שלא להעריך אותו על המסירות נפש שלו, הוא מוסר את הנפש על כל יהודי ויהודי, ואף פעם הוא לא מתייאש, הוא ממש ברסלבר, היצרה אומר אין שום יוש בעולם כלל. אחד הדברים שרבנו גילה לנו, שזה גם קשור לנושא הזה של בירור המדמה, אנחנו יודעים שהיצר הרע רוצה להכשיל אותנו, אבל אנחנו לא יודעים שזה לא התכלית האחרונה שלו, יש לו מטרות נוספות. אומר רבנו בספר חיי מוהר"ן, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, היצר הרע רוצה את העבירות, את העצבות שבאה אחרי העבירות. אומר רבנו, תדע לך, כל מה שהיצר הרע מכשיל אותך, וכל יהודי ויהודי, בדברים לא טובים, זה לא בגלל זה. למה? כי אם זה רק עבירות, עושים תשובה, אז הם מתקנים את זה. מה היצר הרע רוצה להשיג מהאדם? את העצבות, את הדכדוך בנפש שבאה אחרי הנפילה. הרבה פעמים היצר הרע יודע, מעבירות עושים תשובה מתקנים. אני לא ארוויח שום דבר מהעבירות. אלא, מה אני כן יכול להרוויח? להפיל יהודי בעצבות בגלל שהוא נכשל בעבירות. לכן רבנו אמר את הדיבור הזה, וזה דבר מאוד מאוד עמוק. תדע לך, היצר הרע עניינו להפיל את האדם היהודי, זה, יש מדרגות בזה, בכמה מדרגות. המדרגה הראשונה, שאדם ירגיש מדוכדך, כבדות הלב כזאת. מדרגה יותר גבוהה, זה עצבות. מדרגה עוד יותר גבוהה, זה כנגד הספירות. עכשיו הוא עולה כבר לספירות העליונות. מדרגה יותר גבוהה, מרה שחורה. ומי שזכה להגיע לכתר, ייאוש. זה הכתר דקליפה. זה צריך לדעת. מי שהוא בייאוש, יכול להגיד, הרי אני דבוק לגמרי ביצר הרע. זה הדבקות ביצר הרע. אז זה הולך דכדוך, בהתחלה זה רק דכדוך בלב, עצבות, מרה שחורה וייאוש. זה ארבע מדרגות, כנגד ארבע מדרגות של מוויה, זה לעומת זה עשה אלוקים. היצר הרע רוצה להפיל אותנו, את רוחנו. מדוע? מדוע הוא, כרבנו אומר, שזה יותר חשוב אצלו מהעבירות עצמם. מדוע? מה הסיבה? כאמר, רבנו נקודה מאוד עמוקה. ברגע שאדם נופל לדכדוך, לעצבות, מה אדם, מה קורה לאדם? כל החיות שלו נפסקת. מה הוא רוצה לעשות? רק להיכנס למיטה, לחסות את הראש בשמיכה, להגיד לאשתו אם הוא נשוי, ואם לא, להגיד להורים שלו, מתי שתשמעו את התקיעה של השופר תעירו אותי. עד אז לא רוצה להכיר את העולם. אדם לא רוצה לחיות. אדם עצוב, לא רוצה לחיות. הפסיקו לו את החיות שלו. הוא רק רוצה להיכנס למיטה, וזהו, לא להכיר אף אחד. אומר רבנו, אבל אם אדם יש לו שמחה, יש לו תקווה, יש לו התחזקות פנימי, נכשל, בסדר, נכשל, זה לא בסדר שהוא נכשל, אבל קורה, מה הוא עושה? האדם עם חיות, עם שמחה, הוא ישר רץ לשדה, הוא ישר רץ לצעוק לשם, הוא רץ לצעוק לשם, הוא מיד מתקן את זה, הוא אומר לשם, אני לא רוצה את זה, אני רוצה רק אותך, מיד הוא הופך את הכל לטובה, לכן היצר הרע, עיקר מה שהוא רוצה מאיתנו, רבנו גילה לנו, שנדע להיזהר בדורות האחרונים, עיקר הבעיה שלנו, יותר מכל התאוות, יותר מכל המידות הרעות, עיקר הבעיה שלנו זה העצבות ודרדוך הנפש. הוא רוצה להכניס אותנו למקום הזה. רואים שאדם מתקרב לצדיק, אז רבנו מלמד אותנו, נכשלת, תעשה תשובה, אבל מיד אחרי זה תחייך. למה? נפלת בידיים של השם. בסדר, תעשה תשובה, לא? ודאי שרבנו אומר שצריך לעשות תשובה. אבל מיד אחרי זה תהיה בשמחה. אחד מהעצות של התשובה,
זה שאם אדם הוא קצת בעצבות, והוא רוצה לעשות תשובה על משהו שהוא נחשב, אז שיגיד לקדוש ברוך הוא שלוש פעמים אני לא רוצה את זה, אבל אחרי זה בשביל לחזור באמת בתשובה, אתה חייב לשים מוזיקה להתחיל לרקוד. לא תרקוד, אתה לא תחזור בתשובה. אתה חייב להיות בשמחה כדי לחזור בתשובה. אז זה, רבנו מלמד אותנו את הנקודה הזאת, את היסוד הזה. דבר נוסף, באותו עניין, אבל עוד חלק, עוד נדבך לדבר, היצר הרע מכניס אותנו לעצבות מצד המקרים של החיים. מה הכוונה? ברור השם, כל אדם קשור עם אנשים. אם זה בני משפחתו, אם זה חברים, אם זה ידידים, וכן הלאה. לכל אחד יש מעגלים נפשיים, רגשיים, שאדם קשור איתם, אוהב אותם, ומחובר איתם, וכן הלאה. מה עושה היצר הרע לפני הגאולה? מכניס בעיות ומראה לאדם, אתה רואה? זה את האדם הזה שאתה אוהב אותו, וזה יכול להיות אשתו, הילדים שלו, ההורים שלו, אח שלו, חבר שלו, וכן הלאה. הוא תמיד ימצא מישהו במעגל של הקשרים, מוריד בעיה על אחד האנשים הקרובים אליו, ואומר לו, היצר הרע, עושה עכשיו סרט שלם לאדם. אומר לו, אתה לא רואה שכל החיים שלך הרוסים? תראה איך אתם נראים. תסתכל על איך אשתך נראית, איך הבית שלך נראה, איך הילדים שלך נראים. וכן הלאה. מה הוא עושה? הוא במאי, צריך לדעת. זה מדרש מפורש. הוא במאי מספר אחד בעולם. אין במאי כמוהו. אם בהוליווד היו מכירים אותו, היו לוקחים אותו. סליחה, טעיתי, עשיתי תשובה, אני עושה תשובה. הוליווד לקחו אותו. הוא שבא. שבא עושה הרבה סרטים בהוליווד. מה, לקחו אותו? מה שם יודעים ממנו? לקחו אותו. מה? הוליווד זה, היינו שם פעמיים, וזה, הוליווד זה האזור שלו, זה השטח שלו. הבעיה שהוא בא לפה לפעמים לארץ, הוא שולח, מגיע לפעמים לביקורים בארץ. הוא מגיע לפה, ומה הוא עושה? סרטים לאדם. עושה איזה בעיה לאדם, ואומר לאדם, רק שוב פעם, במחשבות, בהרגשות, הוא מקרין לו סרט, אומר, תגיד, אתה לא רואה שהחיים שלך הרוסים לגמרי? תסתכל איך אתה נראה. תסתכל איך אתה מתנהג, תראה מה, עם ההורים שלך, אשתך, לכל אחד הוא אומן להראות לאדם, החיים שלך הרוסים, זהו, אתה בחורבן גמור. אם היצר יכול, כתוב, חז"ל אומרים, יכול להראות לכל עם ישראל את ההלוויה של משה רבנו בשמיים, 60 ריבו גברים, חוץ מהאנשים והילדים, ראו הלוויה של משה רבנו בשמיים, ולא הייתה שום הלוויה, זה לא נכון, הכל שקר. משה רבנו למד תורה אצל הקדוש ברוך הוא, והוא מראה לעם ישראל שעושים הלוויה למשה רבנו בשמיים. סרט, איזה סרט, הפקה כזאת, אפילו הוליווד לא עשו כזה דבר. להראות ל-60 ריבו שמשה רבנו מת ועושים לו הלוויה בשמיים. מדרש חז"ל מפורש. כולם התבלבלו, הלכו ועשו את העגל. בגלל זה היה חטא העגל, בגלל הבלבול הזה. מה עושה היצרה? מראה לאדם סרט, ואומר לו, תראה, אתה רואה? החיים שלך הרוסים, אין לך תקווה, תראה איך אתה התנהגת לילדים שלך, להורים שלך, לאשתך, איך הם מתנהגים אליך. בקיצור, אז האדם עכשיו מדבר איתו, בפנים, הכל בתוכנו. טוב, שואלים אותו, אתה כזה חכם, תגיד לי עכשיו, מה לעשות? מה לעשות? אתה חייב להיות בעצבות. זה מצווה גדולה וחיוב גבור להיות בדכדוך, עצבות, מרה שחורה, ואי רצון, אומר היצר הרע, אי רצון שתזכה להגיע לייאוש. זה, אתה תהיה דבוק בי לעד ולעדת לצחים ביוש. זה הכתר דקליפה. אז בא רבנו ומלמד אותנו איך לברר את הסרטים שלו, את השקרים שהוא משקר אותנו. הוא אומר רבנו, תורה כופנוני, סימן, הסימן של התורה, קנה לך חבר. רבנו אומר כזה דיבור שצריך להבין אותו, ולא יהיה אכפת לאדם כלום. מה זאת אומרת? מה, רבנו אומר לנו להיות אדישים? רבנו לא אומר לנו להיות אדישים, רבנו מלמד אותנו. יש מצבים שאדם צריך לדעת, מה שקורה פה זה לא העניין שלי. גם אם טעיתי, גם אם לא טעיתי, זה לא העניין שלי. אני לא יעזור לאף אחד אם אני אהיה עצוב, כועס ועצבני. אני לא הולך לעזור לאף אחד. אז מה אתה עושה? יש פה בעיה. מה אני אעשה? אני הולך לשדה, אני אחייך קצת לקדוש ברוך הוא, אני אזכור שיש מלך לעולם, יש מנהיג לעולם, אני אעשה 3 ריקודים, אחר כך אני אבקש ברחמים מהקדוש ברוך הוא שיפתור את הבעיות. צריך לדעת, מבריאת העולם, באותו יום שנבראו אדם וחווה, התחיל השלום בית האמיתי בעולם, הראשון. זה רק עכשיו הם נבראו, עברו כמה שעות, כבר הוא שואל את אדם הראשון, אכלת מעץ הדעת? ומה אומר לו אדם הראשון? בעיה שלי, לך אליה. האישה אשר נתת עימדי, הוא ישר בא בטענות. הקדוש ברוך הוא לא בסדר, למה נתת לי כזאת אישה? לא יכולת לתת אישה קצת יותר צנועה? מה היא הולכת מסתובבת בגן? דברת עם הנחש, מה יש? שתשאר בבית.
מה היא הולכת להסתובב בגן? הביאה את כל הבלגן לעולם, ככה אומר אדם הראשון. זה לא מדויק, אבל ככה הוא טוען. מי חטא אדם הראשון, עד שיבוא משיח צדקנו, צריך לדעת. מציאות העולם, תוהו ובוהו. זה מציאות העולם. זה לא שאנחנו עושים בעיות. הבעיות יורדות משמיים. הצדיק מלמד אותנו איך להסתכל נכון על הדברים. יש בעיות שאדם נראה לו, זהו, כאלה בעיות לא היו מבריאת העולם. רק לי יש את הבעיות האלה. אמרתי פעם למישהו שבא אליי כולו מדוכדך, אמרתי לו, תשמע, הכרתי איזה צדיק אחד, אמרתי לו, אתה יודע מה קרה אצלו בבית? כי היה סיפור אצלו בבית. אז הוא אמר לי, מה קרה אצלו בבית? אמרתי לו, אני אספר לך. הצדיק הזה היה נשוי פעם שנייה, אשתו הראשונה נפטרה. היה לו בת מהנישואים הראשונים, בת ובן מהנישואים הראשונים, ובן מהנישואים השניים. אמרתי לו, אתה יודע, לא עלינו, אתה יודע מה קרה שם בבית? והוא צדיק גדול, אמרתי לו. הבן מהנישואים השניים הלך ואנס את אחותו מהנישואים הראשונים. לא, שמע את זה אח שלה מהנישואים הראשונים, הרג אותו. הוא אמר לי ככה, אמר לי במילים האלה. הוא אומר, תשמע, אם קרה כזה דבר בבית שלו, הוא לא צדיק. אמרתי לו, תשמע, אני אומר לך, אני מכיר אותו, הוא צדיק. תאמין לי, אני מכיר אותו אישית. אני הכרתי את הבית הזה, הוא מדובר פה בצדיק. אמר לי, לא יכול להיות בשום פנים ואופן. אמרתי לו, זה דוד המלך. סיפרתי לך את הסיפור של דוד המלך. זה המעשה עם אמנון. ומה שאמנון עשה לתמר, ואבשלום הרג את אמנון. המלך המשיח, אחד הצדיקים הכי גדולים מבריאת העולם, היה צריך לעבור כזה דבר בתוך הבית. יותר משבר, יותר עצבות, יותר דיכאון מזה יכול להיות בעולם. ברוך השם הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו 1,000 מדוד המלך. היה צריך לעבור את כל זה. מה עשה דוד המלך? בוודאי שהיה בצער מאוד גדול, אבל אחרי שהוא עשה צער, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא שירחם עליהם, מיד אחרי זה נכנס לחדר, התחיל לרקוד. למה התחיל לרקוד? כי הוא אמר לקדוש ברוך הוא, תדע לך, אני לא הולך לקבל ממנו עצבות. אם אני צריך לתקן פה משהו, אני אתקן את זה. ודאי צריך לתקן, אם קורה כזה דבר, ודאי צריך לתקן. עצבות, היצר לא הולך לקבל ממני. זה, הצדיק מברר את זה, והוא מגלה לנו, שנבין שיש פה מהלכים רוחניים שלמים, שהיצר עושה סרטים לאדם, ומראה לו בסרט הזה, מכניס אותו, זה סרט במימד שלישי. זה כזה במרחב, אתה בצרכה בתוך הסרט, נדבר לך שאתה בתוך הסרט, אתה מתחיל להיות אשם, אתה מתחיל להיות פגוע, אתה מתחיל להיות בעייתי, שבבניק, כל הדברים בעולם, ועכשיו אחרי כל זה תהיה עצוב. הבא רבנו ואומר לנו, תראה, ברגע שאתה מגיע למצבים שאתה מתחיל להיות מדוכדך, ובעצבות ממה שקורה לך, באותו רגע, שים מוזיקה, תתחיל לרקוד, תגיד לקדוש ברוך הוא, מה אכפת לי בכלל מה שקורה? מה, העולם הוא שלי, אני בראתי את העולם, אני בסך הכל גרגיר חול שנבראתי פה. מה נשאר לי בתור גרגיר חול לעשות? רק לרקוד ולשמוח. זה בירור עמוק מאוד בדעת, שרבנו מברר בתוכנו. הבירור הזה, הוא יחזיר את כל העולם בתשובה. רבנו אמר, מישהו שאל אותי לפני כמה ימים, רבי נחמן מברסלב אמר שכל העולם, לעתיד לבוא כולם יהיו חסידי ברסלב. מה הוא מתכוון? אומר, מה, אתם הולכים לעשות כפייה דתית על כל הזה? אתם הולכים לעשות את כל הספרדים, החסידים, הליטאים, כולם... אמרתי לו, לא, אתה לא הבנת, לא זה הכוונה. הבנו מגלה כזאת דעת בעולם, שמגילוי הדעת הזה, ירצו, לא ירצו, יבואו להתקרב לרבנו. למה? היום, רבנו גילה לנו, שאחד הניסיונות הכי גדולים לפני הגאולה, זה יהיה עננים, עננים של מראה שחורה, של כבדות הלב, עצבות, מראה שחורה וייאוש. ירד לעולם. יצייר לנו סרטים, לא הצלחת אתה, וכן הלאה. הוא יוריד, הוא מוריד, לאט לאט. וזה ברחמים שזה יורד רק לאט לאט. אז זה יורד לעולם העננים האלה. מה עושים אנשים, בן אדם שמתחיל להרגיש את זה, מה הוא עושה? דבר ראשון, הוא בא ומספר את זה לאנשים, החברים שלו. שמו, אני קצת עצוב, מה אני עושה? טוב, בוא ננסה ללכת לאיזה מסיבה, תהיה בשמחה. הלך למסיבה, לא עזר לו. עוד מסיבה, לא עזר לו. 3 מסיבות, חזקה. 3 פעמים לא עזר, לא עוזר. זהו, מפסיק ללכת למסיבות. אבל לא עזר לי. טוב, אז תלך לפסיכולוג. שמענו בתל אביב, ברחוב זה וזה יש פסיכולוג. זה קצת הרבה כסף, 800 שקל על כל 3/4 שעה, אבל הוא יעזור לך. ואדם אמר, כן, הוא יעזור לי, נגד עצבות, שווה הכל. הולך שנה שלמה במסירות נפש, פעם בשבוע, 800 שקל, בדבקות גדולה מאוד עם הפסיכולוג. אחרי שנה הוא מבין שבעצם הפסיכולוג צריך ללכת יחד איתו, לחפש מישהו אחר לצאת מהעצבות. הוא והפסיכולוג ביחד בעצבות. אז הוא אחרי שנה שהוא מבין שהוא לא יעזור לו, בוא לפסיכולוג, תשמע, אולי זה לא פסיכולוג, אולי פסיכיאטר, בוא נלך לקבל ביחד כדור, שלנו בדוקאים, אז בוא נלך ביחד לקבל איזה כדורים בפסיכיאטר, הפסיכולוג אומר לו, אתה יודע מה זה רעיון טוב, באמת אני גם עצוב, בוא נלך ביחד.
הולכים לפסיכיאטר, נותן לו כדורים, אחרי כמה כדורים הוא רק מרגיש מטושטש, לא חי, לא רוצה לחיות, לא מבין מה קורה, הוא אומר לפסיכיאטר, אני לא מרגיש שום דבר, הוא נותן לו סדרה חדשה של כדורים. אחרי 3 סדרות של כדורים, הוא רגע בפסיכיאטר לא עוזר לו. הולך לקאוצ'ינג, יש היום סדנאות, קאוצ'ינג, הולך לקאוצ'ינג, אולי אתה תעזור לי לא להיות בעצבות. בסוף הוא רואה, אף אחד לא עוזר לו, הוא אומר, אולי אלה שנבחרו לנבחרי האומה, פוליטיקאים, אולי הם יכולים לצאת מהעצבות, אז הוא יוצר איזה קשר עם איזה שר או סגן שר, חבר כנסת, שהוא מדבר איתו, אחרי כמה דקות הוא אומר, והוא יכול מחפר עבוד, גם הוא צריך עזרה. מדוע? כי המציאות הכללית היא להוריד עננים, עננים של כבדות, של עצבות לפני הגאולה. ואז להאיר בתוך החושך הזה, זה הצדיק, שמברר לנו את המדמה, ומראה לנו איפה אנחנו טועים. אז מה קורה בדרך כלל? איך זה קורה? מעשה ישעיה. לפני כמה חודשים, ניגש אליי יהודי, הוא היה במזרחניקים, הוא היה מאוד מאוד חזק, מהחשובים שלהם, באמת יהודי מאוד חזק. ואז הוא ככה מספר לי, הוא אומר לי, אתה יודע, אני, היה לי בעיות עם עצמי, לא הסתדרתי. הוא אדם פעלתן מאוד, אבל הוא לא הסתדר עם עצמו. הלכתי לכל הרבנים, לכל הגדולים, לכל הזה לחפש דרך, אף אחד לא עזר לי. ושנים אני מסתובב. יום אחד פגשתי תלמיד שלי, איזה חבר, והוא התקרב לברסלב. אני רואה אותו ככה, הולך, מחייך, ביישוב שלנו, הולך, מחייך. אומר לי, תשמע, ככה התלמיד שלו אומר לו, אומר לו, תשמע, חבל לך על הזמן, אתה רץ, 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 יש לך פה שדה ליד הבית, לך תדבר עם הקדוש ברוך הוא, כמה דקות כל יום, תראה איזה רפואות תקבל. הוא אמר, אני מרוב יאוש עשיתי מה שהוא אמר לי. לא היה נראה לי הגיוני, אבל מרוב יאוש הלכתי ועשיתי את זה. הוא אומר, הלכתי להתבודד, אחרי כמה ימים, אני מרגיש אחרת לגמרי. ואז הוא אומר, טוב, אם כך, אז אני צריך לנסוע כבר לצדיק שגילה את הדרך הזאת. רבנו היום מגלה, מאיר בתוכנו את האור בתוך האפלה שלפני הגאולה. על ידי זה כולם התקרבו לרבנו. מתוך שהחושך הולך ומתאבא, הרפל הולך ומתאבא, אנשים לא מוצאים חיות, לא מוצאים שמחה, ואז הוא מסתובב ברחוב כולו עצוב, פתאום בא אליו איזה מישהו שהכיר אותו לפני איזה 2-3 שנים, באיזה מסיבה, פתאום הוא חוזר בא אליו עם פאות, עם חיוך, כיפה לבנה כזאת, כולו מחייך, כולו מאיר, אומר לו, תגיד, איך אתה שמח? בדור כזה איך אתה שמח? הוא אומר, למה שאני עצוב? רבי נחמן מברסלב אמר, אל תשים לב לשום דבר, וכן הלאה, מתחיל לדבר איתו מהדיבורים. באותו שנייה, פתאום הוא מרגיש חיות. אז אמרתי לו, כך כל העולם התקרבו לברסלב. מתור זה שירגישו, אין באמת עצות אמיתיות שמירות לנו את החושך שאנחנו נמצאים בו. אמרנו את זה לפני שנה, אבל עכשיו זה כבר מתקרב. עוד מעט, נתניהו מתחיל ישיבת ממשלה, הוא אומר לאחד השרים שלו, זכיתי לא לדעת מי זה השרים שלו, אני לא יודע מי שם השרים שלו, אחד החברים שלו, אומר נתניהו בא ואומר לו, תשמע, בלי כמה דקות של השתפכות הנפש ושיבת נפש, אי אפשר להתחיל שיבת ממשלה. תראה איזה חושך, אין לי חיות, הוא יגיד לו, אני בצמצומים. נתניהו, ביבי, יגיד לו, אני בצמצומים, אני בקטנות מוכין. אתה לך תקרא לאיזה אברך מחוץ של חסד, זה קרוב למשרדי הממשלה, שווה להגיד לנו 10 דקות, רבע שעה, התחזקות של רבי נחמן מברסלב, נוכל להניג את המדינה, בלי זה אפשר להניג את המדינה, אנחנו סתם עצובים ובדוקאים. אז זה הולך, יורדים כאלה בחינות לעולם, יורדים כאלה בחינות לעולם, אנשים לא מוצאים ידיים, לא מוצאים רגליים, לא מוצאים את הדרך שלהם, ואז פתאום בא איזה אחד חייכן כזה, אפילו אנשים האלה לא יודעים אפילו הוא בסדר, הוא לא בסדר, מי הוא בכלל, רק יש לו איזה כיפה לבנה, הוא מחייך ואומר איזה דיבור, פתאום האדם אומר, אני קבל כזה אור, כל הנשמה שלי מוארת, מאיפה זה בא? אז הוא מתחיל לחפש את זה. זה הדרך של הגאולה. זה מה שרבנו אומר, צריך לחפש כזה צדיק, שמאיר את הנשמות בכזה אור. ורבנו אומר, אבל בכל השורש של כל השנה, של כל עם ישראל, הכל מתחיל מראש השנה של הצדיק. הכל מתחיל מההתחברות וההתאספות. שנה שעברה, מי שזכה להיות, זה היה פלא גדול, ממש פלא גדול, לראות את אהבת ישראל, האחדות שהייתה, רואים שם איך כל הנשמות מתאחדות, משם יורד כל הכוח, כל האור, לכל נשמות ישראל. ולסיום נגיד את זה, שצריך לדעת שכל אחד שנוסע, אבל זה בתורה הזאת, קודם לכן, בנו אומר את זה בתורה, בעזרת השם, אם נספיק, אז נלמד את זה. אז הבנו אומר, כל נקודה של נסיעה של כל יהודי, היא נכנסת לתוך חשבון מאוד גדול, הצדיק לוקח את כל המסירות נפש, את כל המאמץ, כל אדם, כל דולר, כל שקל שאדם משקיע בזה, הצדיק לוקח את כל זה, והבנו אומר, ואני נכנס לתוך הבית הבליעה של הסיטרא אחרא, אני מוציא משם הנשמות.
כל התשובה בעם ישראל זה נמשך מהתפילות, מהמסירות נפש של ראש השנה. לכן, זה, מישהו סיפר לי, הוא היה הרבה מאוד, בעבר הוא היה מאוד פעיל לארגן שבאום אני יותר סדר. הוא אומר לי, אתה יודע כמה כספים, כמה מאמצים השקיעו שיהיה באומן סדר? הוא אמר, לפי הכספים היינו יכולים לבנות שם כבר בתי מלון 5 כוכבים ל-100,000 איש. הוא אומר, בשום דבר, כל הזמן זה לא הולך. כל הזמן יש בעיות ובלגן בדרך. אז הוא אמר לי, תגיד, למה זה ככה? אמרתי, אני אגיד לך, כי רבנו רוצה שאנחנו נשען על מיטה כזאת ונהיה מטולטלים בדרכים וכאלה דרכים. מדוע? כי מכל פסיעה ופסיעה, מכל מאמץ ומאמץ, אם היינו יודעים מה נעשה מזה, היינו רוקדים כל הדרך, מהבית, איך שיוצאים מהבית, הרכב בא לקחת לנו לשדה תעופה, יוצאים בריקודים, אם המזוודות רוקדים, מגיעים לשדה תעופה רוקדים, במטוס רוקדים, לא היינו מפסיקים לרקוד. רבנו אומר, מכל פסיעה ופסיעה, שאדם עושה, נברא מלאך קדוש שמקרב את הגאולה. אומר, רבנו אומר בלשון כזאת, יהיה רצון שאני אזכה לראות את המלאכים שאתם בורים בדרך אליי. אז זה דיבור מאוד לא פשוט, מה שרבנו אומר את הדיבור הזה. רבנו לוקח את כל זה, את כל המסירות נפש, את כל התפילות, את כל המאמצים, והוא נכנס לבית הבליעה של הסיטרא אחא, ככה רבנו אומר, הוא מוציא שם את כל הנשמות. מה הכוונה נכנס לבית הבליעה? בעזרת השם, אם נספיק נלמד את התורה הזאת, זה דברים מאוד עמוקים. אבל בהלכה למעשה, רבנו אומר, היצר הרע רוצה לקחת את נשמות ישראל אליו. מה זאת אומרת לקחת אליו? לכל התאוות של העולם הזה, לכל השיגונות של העולם הזה, שם הוא מקבל חיות מאיתנו, לכן הוא רוצה להביא אותנו לכל השיגונות. הבן אומר, אני נכנס אל המסיבות שלו, אני נכנס אל השיגונות שלו, אל התאוות שלו, משם אני שולף את הנשמות. וזה לא היום, שרבנו אמר את הדיבור הזה, אז רבי נתן האמין לרבנו. אמר לי אחד מזקני ברסלב, שיש לנו משהו, יש לנו מעלה שאין לרבי נתן. אמרתי, התפלאתי, אמרתי לו, מה? הוא אומר, רבי נתן האמין בזה, ואנחנו רואים את זה בעיניים. רבי נתן לא ראה מה שאנחנו רואים בעיניים. הוא לא ראה שיהודי נמצא בלא ב-50 שערי תומה, ב-50,000 שערי תומה, ורבנו מגיע אליו, מתן לו כאלה הרהורי תשובה, וזה לא הדבר הכי לא מובן בעולם. מה עכשיו אתה חוזר בתשובה? אתה השתגעת? פה חוזרים בתשובה? פה לא חוזר, אסור לחזור פה בתשובה. פה זה, השבוע מישהו אמר לי, הייתי באיזה מסיבה, אז הוא לא, אחד שלא השתמש בסמים, אבל אמרו לו, במסיבה הזאת, בלי סמים אתה לא תרגיש כלום, זה השגות אלוקות יש פה במסיבה הזאת, אתה חייב לקחת. הוא הסביר לי, יש איזה כדור, אמר לי, אקסטזי. אמר, טוב, ואמרתי, פעם ראשונה לקחתי, זה לא הרגשתי כלום, אז לקחתי עוד אחד, או לא הרגשתי כלום. 4 כדורים, הוא לא הרגיש כלום. אחרי 4 כדורים, הוא אומר, פתאום התחלתי, באמת לקבל רוח הקודש. לא הפסקתי לבכות לשב. חזר מהמסיבה הזאת וחזר ישר לרבנו. אז זה, הצדיק נכנס למקומות האלה, שולף את כל הנשמות. וצריך לדעת נקודה מאוד מאוד גדולה בדבר הזה. יש לנו חלק בפעולה של הצדיק. כל אדם שבא, כל מסירות נפש, כל התעוררות, כל מאמץ שאדם עושה, נותן לצדיק את הכוח להיכנס עוד יותר לעומק. לכן יש כזה מספר של אנשים באומן, שיהיה כזה כוח לצדיק להיכנס לתוך הבית הבליעה של הסיטרא אחא ולהוציא כבר את כל הנשמות. ואז מיד יבוא משיח צדקנו, כי הכל תלוי רק בזה, שיצאו כל הנשמות ויבוא משיח צדקנו. יהיה רצון. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. כן, רפא על כל. אנחנו נדבר רפא, תראה, נשאיר קצת. שהשנה שלי עולה על הכל. מה אומר לכם, אין דבר גדול מזה, להיות אצלי על ראש השנה. מה אומר לכם, אין דבר גדול מזה, להיות אצלי על ראש השנה. מי שהיה אצלי, אצלי על ראש השנה, ראוי לו לשמוח שנה. מי שהיה אצלי, אצלי על ראש השנה, ראוי לו לשמוח.
לשמוח כל השנה, אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. מה אומר לכם, אין דבר גדול מזה, להיות אצלי על ראש השנה. ראוי לו לשמוח, לשמוח כל השנה. ראש השנה שלי, ראוי לו לשמוח, לשמוח כל השנה. אומן ראש אשרינו שזכינו להתקרב לרבינו, אשרינו שזכינו להתקרב לרבינו. אומן אומן ראש השנה, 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 אומן אומן ראש השנה. שהיה, היה, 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 הי
לגמרי, תדליק לי את הנשמה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. בדרך חדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. מה שהיה היה, העיקר לא לפחד כלל.